שלום כולם, כאן בועז פלר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 בספטמבר 2016. תחזית עמוסה יש לנו היום, בואו נתחיל. קודם כל, ירח בתאומים על הבוקר מול מרס, זמן להיזהר מתאונות, מריבות וחיכוכים. מיד אחרי זה, כבר ב-10 בבוקר, מזג האוויר משתנה למזג האוויר נעים יותר. יש לנו משולש לוונוס, זמן שאנחנו יכולים דווקא ליהנות יותר ולעזר באנשים. הירח הופך להיות שחור. שלום ג'ורג'ינה, מה שלומך? מה? יום שוויון הסתיו? באמת? היום? בואי, את רוצה? נו? אז בבקשה. אז בא? אתה לא בטוחה? כן או לא? כולנו ממתינים לך. טוב. אז ג'ורג'ינה הצטרפה אלינו. אז כן, בין 11 ועזבה אותנו, היא מאוד הפכפכה בימים האחרונים. בין 11 ל-11 וחצי יש ירח שחור. ב-11 וחצי הוא נכנס לסרטן, מביא איכויות הרבה יותר רגשיות, הרבה יותר ביתיות, שדווקא יכולות להתאים מאוד לסוף השבוע רגוע בבית, ככה לפני ראש השנה. והוא עושה את זה במרובה לשמש. אז אנחנו צריכים קצת להיזהר מחיכוכים בין הזכרי לנקבי בתוכנו, ובחיינו בכלל בין אנשים שונים בחיים שלנו. ובין המקום הרגשי והאגו שלנו גם כן באותה מידה. יש גם מרובה ליופיטר טיפה מאוחר יותר שאומר לנו להסתפק במועט ולא להיות אקסטרווגנדים היום ודווקא לחשוב ולהיות רגישים יותר לצרכים של אחרים. והלילה נהיה הרבה יותר נעים עם משושה לסרס, זמן שבו אנחנו יכולים ליהנות מטיפוח הדדי שלנו עם אנשים אחרים ומהרגשה של חמימות וקרבה. השמש עברה למוזניים, מזל טוב לכל בני מזל מוזניים, זה מסמל באופן מסורתי את כניסת הסתיו. לכל מי שלא יודע, האסטרולוגיה המערבית הטרופיקלית מחוילת לא על פי הכוכבים, אלא על פי עונות השנה. מזל מוזניים תמיד יפתח את הסתיו, ועוד מזל תלה תמיד יפתח את האביב. אז היום הוא היום הראשון של הסתיו, בתרבויות העתיקות הוא היה נקרא מבון, זה היום שבו אנחנו מודים על כל טוב הארץ שניתן לנו בזמן הקיץ, על כל פירות האדמה, אוספים אותם, חג האסיף והקציר, ומכינים את עצמנו אל החושך והקור של החורף המתקרב על ידי הכרה בכך שאנחנו נעבור את האתגרים האלה ביחד ועלינו להתחלק בכל טוב הארץ הזה שנאסף וניתן לנו במתנות שקיבלנו יחד עם אחרים כדי שנעבור זאת ביחד. גם ונוס היום עוברת לעקרב ותבקש מאיתנו מערכות יחסים הרבה יותר אינטנסיביות, טוטליות, אמיתיות. אנחנו מבקשים לקבל כוח בתוך המקום הזה של מערכות יחסים, סיפוק ואהבה ומוכנים פחות להתפשר. אנחנו יכולים להשתנות בדרך שבה אנחנו עושים את הדברים האלה, כי יש בו בעקרב את השינוי, את המטמורפוזה. מרקורי סוף כל סוף התחיל ללכת קדימה, ואנחנו יכולים ככה לנשוף נשיפת הקלה, עברנו את הטרנזיט המעצבן הזה, ובכלל הדברים נהיים יותר קלים. הדברים נהיים יותר קלים ויותר נעימים, והשמיים נרגעים. אז באמת שיהיה לנו סוף שבוע רגוע, שבת שלום, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.